האם הפרשה הביטחונית שהתפרסם שהיא בדרך לפתרון בימים האחרונים היא פרשת שריפתה של משפחת דוואבשה? והאם נכון, כפי שהתפרסם היום במקורות בחו"ל, שהשב"כ בעצם לא מגיש כתבי אישום לא בכדי לחסות על מקורות מודיעיניים, אלא בכדי לחסות על התחת שלו ולא לחשוף פרשת אבישי רביב חדשה? אני מטבע הדברים לא אתייחס לתכנים של חקירות. אני רק אומר בהמשך לסיפה של הדברים והניסיון להטיל דופי בשיקולי השב"כ, בעניין הזה אני בקי, אין לזה כל יסוד. שיקולי החקירה של שירות הביטחון הכללי והגופים האחרים הם שיקולים נטו לטובת חשיפה וניסיון לחשוף את מי שביצע במקרה הזה פשע נורא של הצתה, שריפה ורצח בני אדם, ללא שום שיקול אחר. אני לא אומר שהפרשה הזאת מתייחסת כרגע לדבר הזה, אבל בהמשך לדברים שלך, אני עוד פעם מדגיש, שיקולי החקירה הם שיקולים ענייניים, והחקירה מבוצעת בכל תחום, בכל אחד מהמקרים, בצורה המקצועית ביותר ובכל העוצמה.